אוי, אוי, אוי. גאצ'וק חמוד, להביא לך משהו? לא צריך שום דבר, באמת. אני מרגיש כל כך גרוע. אולי תביא לי עוד כמה ביסקוויטים. אבל תפוררי אותם, שאני אוכל לבלוע, אני לא יכול לבלוע. קצת תה, אבל לא תה רותח. תה פושר, כי הגרון שלי, אני גמור. מדעת אחרון חמוד. כן, 7-2, את יודעת מה זה 7-2? אני ארוס. מסכן. עוד משהו? עוד משהו נביא לך? תעשי לי איזה סנדוויץ' אולי קטן. סנדוויץ'? כן, עם מוצרלה ועגבניית שרי מלמעלה ומיונז, אבל בלי טחינה. את יודעת שאני לא אוהב טחינה. זה עושה לי רע. מסכן שלי, אתה כל כך חולה. כן. רוצה לשתות גם משהו? מיץ תפוזים יכול להיות נחמד, כי זה טוב לסינוסים. חמודה, אני הולך קצת לנוח. תעירי אותי ב9 למשחק של מכבי. החבר'ה צריכים לבוא. אני רק מקווה שאני אצליח לראות בעיניים עד אז, מה זה ארוס? תודה, באמת תודה.